זו אני, אסיה. הגעתי לישראל בשנת 77, בגיל 3, ממדינה משוגעת שקראו לה ברית המועצות. אמא שלי ידעה למה עזבנו ואיך נראה שלטון נוראי, אבל היה לה מושג קלוש מאוד לגבי מה שקורה כאן פוליטית. אומרים שאנחנו, הסובייטים, הלנו את רבין לשלטון ואחר כך, ב-99 את ברק, כי הבנו אמון במחנה השלום. אמא שלי הצביעה עבורם. עם השנים וגלי העלייה שבאו אחר כך, מחנה השמאל שכח אותנו. והיום רק ביבי וחבורתו משקיעים מיליונים בחיזור אחרינו. אנחנו, דוברי הרוסית. סולדת נומר 1, יהודה ברק. דבנו, никто не спрашивал такую книжку у меня. Я не думаю, что я ее найду сейчас, уже навряд ли интересовались. Наши люди любят читать, поэтому, когда есть такие книги, то это вызывает интерес, да. הספר שנכתב על ברק תורגם לקראת בחירות 99 וחולק בחינם לכל מי שקנה עיתון ברוסית. המהלך הזה לווה בקמפיין מסיבי שקירב בין הצדדים וסייע לברק להגיע לשלטון. היום לא נמצא את הספר הזה בשום מקום. Только Рабин ведет переменам, выбор за мной и тобой. ראשוני העולים עוד זוכרים את הג'ינגל שהריע לרבין בקולו של מקסים לאנידוב. איפה כל השפע הזה היום? לא רבין ולא ברק הם לא אנשי שמאל. בשני המקרים מדובר בפורשי מדים צבאיים בדרגות כל כך גבוהות. בשני המקרים מדובר בחייל מספר אחת, גיבורי ישראל. Только רבין! רומן ברונפמן נכנס לפוליטיקה במסגרת מפלגת עולים, ולאחר שקידם סוגיות בוערות הנוגעות לקליטה, ניסה להקים מפלגה עצמאית בצד השמאלי של המפה. כשגילה שילידי הארץ מעדיפים את המוכר, את העבודה ואת מרץ, ועולים מברית המועצות מתקשים להשתחרר מהחיבור בין שמאל לקומוניזם, פרש מהמרוץ. הם אומרים, השמאל, אנחנו מכירים את השמאל מהבית. אבל השמאל של רוסיה דאז, או ברית המועצות דאז, היה דיקטטורה שלבשה בגדי סוציאליזם. מה ששמאל ישראלי הוא ימין ברוסיה. וזה אחד מהטעויות שהקהילה דוברי הרוסית סוחבת מהבית ביותר מ-20-30 שנה. עם תחילת גל העלייה של שנות ה-90, ערכה מדרשת אדם סקר, שביקש לבחון את נטיותיהם הפוליטיות של העולים ביחס למצעי המפלגות. כדי לנטרל מטענים שליליים כלפי כל דבר שמריח שמאל, שמות המפלגות הושמטו. נתנו מצעים ללא צינוי שמות המפלגה. ורוב העולים בחרו במצע של מרץ דאז. שוויון כלכלי, חלוקה מחדש, הפרדת דת מהמדינה, אלף דברים אחרים. ‫21 בני אדם נהרגו למעלה ממאה נפצעו. ‫רבית ההרוגים והפצועים היו נערים ונערות, ‫עולים ממדינות חבר העמים. ‫הפיגועים שאחרי אוסלו והאינטיפאדה ‫השנייה חבטו בעולים, ‫שהצטרפו למועדון המפוקפק ‫של קורבנות השלום. ‫עכשיו, זו גם תקופה שהיו כאן פיגועים וטרור, ‫והם באו לתקופה קשה, העולים החדשים. ‫זה קשה. ‫עשיתם את כל הדרך, באתם כל הדרך, ‫לא תחיו כאן בביטחון, ‫לא יהיה לכם שלום, ‫לא תהיה לכם תעסוקה, ‫לא תהיה לכם פרנסה. период правления Барака, когда началась вторая интифада была, когда Гило обстреливали в течение нескольких месяцев, а армия не делала практически ничего, а у меня в это время рос маленький ребенок, да, и ко мне на крышу прилетали потом минометные снаряды. Это было тяжело понять, воспринять и простить в дальнейшем. Поэтому у Барака, я думаю, никаких шансов и на этих выборах нет, на русскую улицу. Несколько человек. Те, у кого на полке осталась книжка «Солдат номер один», и они не выкинули ее на помойку. אני חושב שלרוב אלה שהגיעו בשנות ה-90, הם גם לא ידעו שיש פה מיעוט גדול מאוד של ערבים בתוך המדינה. הם לא מבינים, הם לא נוסעים לכפרים ערביים, והם לא יודעים מה מתרחש בשטחים, והם לא יודעים שיש כיבוש. הם הופתעו. אם נתייחס לעולי ברית המועצות ככלה, או למחנה השמאל כחתן, הרי שהנדוניה שהביאה הכלה על הפחדים והחשדנות, בתוספת המצב הביטחוני הרעוע, גזרו על החתן לחשב מסלול מחדש, לראות כיצד הוא רוכש את ליבה. היא נושאת איתה 16 מנדטים כזכור, והחתן חיכה לה הרבה שנים. אני זוכר, שלי יחימוביץ' התחילה את הנאום שלה מהמילים הרוסים צריכים להבין אותי. לא היא צריכה להסביר את עצמה, אלא הרוסים צריכים להבין אותה. הייתה שאלה של חבר שלי, ששאל, אמרו שאת נגד תחבורה בשבת.
שלי יחימוביץ' לא הבינה את חשיבות התחבורה בשבת עבור ציבור העולים, שהיה בחלקו הגדול נטול מכוניות ומקורקע לבית יומיים בשבוע, והעדיף הזכויות עובדים על פניו. היא סיימה את השיח. אני חושב שהיום אנשים עם נטיית שמאל ברחוב האוסים הסביעו ליברמן. בזכות ישראל ביתנו נשברה תקרת הזכוכית לעולים רבים. ליברמן הוא היום הכי חזק בנשיאים של שמאל. על נשיא דת המדינה, נגד אהבה דתית. למה מרץ לא עשה את זה? יש איזושהי אכזבה מסוימת הדדית בין שמאל מרכז לבין הקהילה דוברי רוסית. עמיר פרץ, я обращался раз шесть с того момента, как он стал премьером. Ави Габай был доступен. Мы интервьюировали всех лидеров МЭРС до того, как зашел Ницан Горовиц на этот пост. Всякий раз, когда был сопряжен с тяжелейшими попытками получить это интервью. Ави Габай был, наверное, первым главой партии Авуда, который становился в Кнессете. Меня, встречай меня в коридоре. А, Манишма. Только Нетаньял, только Ликуд, только Махал. Только Махал. Это выбор между правыми и неправыми. С одной стороны, есть мнение, что русские, не надо на них тратить силы, они все с ровными рядами будут голосовать за Либермана, и поэтому бог с ними, пусть вот Либерман с ними и общается. Второй полюс, когда русских уже нет. Да, они, так сказать, абсорбировались, это тут ужасное слово. Они стали израильтянами, они потребляют информацию через второй канал израильского телевидения. היה לנו מטה דוברי רוסית ב-2013, ב-2015 הוא היה קטן יותר. כל פעם באו אליי כל מיני מומחים ואמרו לי, עכשיו תעשי קמפיין ייחודי לעולים, אל תדברי איתם על הדברים האלה. רק תדברו איתם על נושאים אזרחיים. אני לא יכולתי לעשות את זה, אני מודה, יכול להיות שזה כישלון שלי. אני חושבת שבאיזשהו מקום היה איזה רגע של ויתור. מי שמגיע לישראל והוא עולה חדש, או בכלל newcomers, הוא צריך להזדהות עם השלטון. הוא מעט מאוד יכול לתמוך באופוזיציה. זה בא מהחשיבה שאתה צריך להתחבר לחזק, שאתה צריך להיות חזק, שאתה צריך להיות יותר פטריוטי מהמקומיים כדי להתקבל לחברה. למה את זה לעשות? למה את זה לנצח? תודה רבה לכם. כמו שאתה פרילגה את מרץ היא עבודה, это не релевантно. Это 8 мандатов на общеизраильской улице, да? Это площадь Рабина. Все? אם השמאל אינו סולידרי, אולי הוא לא באמת שמאל. ואם מחנה השלום רוצה לחזור לשלטון, הוא חייב לעבור דרך מסעוד המסדרות וולדימיר מנתניה ולהקשיב. Почему левые проиграли в этой игре? Как бы много придурков из Тель-Авива у нас. Но Тель-Авив, он кончается за границами Тель-Авива. Есть дальше люди, есть дальше поселения, есть дальше города, которые находятся под обстрелами и тому подобное, которые живут за чертой бедности, где инфраструктура не развита. Это... Тут жизнь в розовых очках, в цветах радуги, в цветах гей-парада тут жизнь. ג'ני מדבר ברור, וזה כואב, זה לא נעים. זהו מחיר הניכור המתמשך. זהו מחיר הוויתור. יש גם ליכוד, ישראל ביתנו, בנט גם רצה. כחול לבן אולי. ואין שום כוח שמאל. הם פשוט לא נמצאים. הם לא בשיח, הם לא יכולים לנצח בלוטו. הם לא קנו כרטיס.